הוובקאם יותר די גבוה, שנייה אני אכוון אותו. יופי, נמוך. כל וכאן זה Vlogs and Gaming. אני שותף, למה שהוא לא מדבר עכשיו? אני חושב שהוא חרש. שנייה, נכתוב משהו כזה בסקייפ. אז זה הוולוג הראשון שלנו, אז מקווה שתהנו. אז בוולוג פה אנחנו נדבר על הערוץ, מה שאנחנו נעשה בערוץ וכל הדברים האלה. אז כאילו זה בינתיים הכל, אני לא יודע מה עוד נעשה, כאילו ולוגים, גיימינג, אנחנו נצא למקומות מדהימים כאלה מגניבים שלא כולנו יכולים להיות שם. כשאנחנו נהיה קצת יותר גדולים אנחנו נצא לחול, וכאילו יכול להיות שרק אני לא יודע מה עם מתן, אז כאילו נצא לחול ואנחנו נצא להם את זה. עכשיו כאילו בעיקרון אני רוצה לעלות כל יום סרטון או של ולוגס או של גיימינג, כאילו אני לא יודע. אז תכתבו למטה בקומנט מה אתם רוצים שאנחנו נעלה יותר, כאילו אתם תראו מה זה הוולוגים שלנו ומה זה הגיימינג שלנו. גיימינג זה פשוט גיימינג, אל תשימו לב מה שהיה עכשיו אם שמעתם את זה. אז מקווה שתהנו מהערוץ, זה בינתיים הכל. עכשיו יום זהו, כל הזמן זה טוב, לא משנה. אז תודה שצפיתם, לייק, קומנט, סאב. עכשיו יאללה ביי. סתם לא, אני לא מכנים אלה שעוצרים אחרי 2 דקות. אנחנו נעשה ולוגים ודברים כאלה, אנחנו נדבר כל מיני דברים חדשים, נעשה אנבוקסינג. נגיד אני רוצה כבר לעשות אנבוקסינג למוגה, אבל כאילו אני שנייה אראה לכם. הנה מוגה פרו. עכשיו אני אתן כאילו איך אתם מקבלים את המוגה, מה אתם מקבלים עם זה. אני מקווה שכאילו אני חושב שהבנתי איזשהו כבל. עכשיו זה הסרטון הבא שלנו, מקווה שתאהבו אותו. כן, בעיקרון משהו יפה כזה. אני אעמד לכם גם איך להתקין את זה דרך הטלפון שלי שאמור להיות משהו. אז בינתיים תודה שצפיתם ויאללה ביי.